הכדור ה-23, רק 10.2 לקמנסקי. מצוין, מצוין. 9 עשיריות, זה פער טוב מבחינתו של ריכטר. אם יעשה מעל 10, הוא מנצח. תראו את החיוך, איך הוא כבר... רגע, רגע. הוא הבין שכל ההשקעה, הוא מתאמן חזק מאוד, סרגי מתאמן ברוסיה, יחד עם קמינסקי למעשה, וכל ההשקעה הזאת, שנים של השקעה, שוב משתלמות לו פה, שהוא לוקח עוד קווטה ועוד מדליה. מעל 10, וריכטר זוכה בזהב. נראה אם הוא יצליח לקטוף פה את המקום הראשון. 10.6. כן, בכדור האחרון הוא כבר ידע שזה שלו, הוא כבר לא עשה הכנה ארוכה. 10-7 לקמנסקי, זה לא רלוונטי. סרגי ריכטר זוכה במדליית הזהב במשחקים האירופיים במינסק 2019. איזה יופי, איזה כיף. זהב וקריטריון לטוקיו. איזה יום גדול עבור סרגי ריכטר. לכל מחיאות הכפיים, סרגי ריכטר מישראל, עטוף בדגל, זוכה במדליית הזהב במשחקים האירופיים במינסק, וגם מבטיח את מקומו במשחקים האולימפיים בשנה הבאה, הופעה שלישית ברציפות לריכטר. חיוך גדול, חיוך ששווה זהב מבחינתו של ריכטר בתחרות הזו. הפרחים גם כן, ומיד מיד התקווה במטווח במינסק. Ladies and gentlemen, please rise up for the national anthem of Israel.